ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון, לאדוני כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ויאמר משה אל כל הדת בני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור, קחו מאתיכם תרומה על אדוני, כל נדיב ליבו יביאה את תרומת אדוני, זהב וכסף ונחושת, ותכלת וארגמן, ותולעת שני ושש ועזים. ואורות אלים מאוד דמים, ואורות תחשים ועצי שיטים, ושמן למאור, ובסמים לשמן המשרה ולקטורת הסמים, ואבני שוהם, ואבני מילואים לאפוד ולחושן. וכל חכם לב בכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה אדוני, את המשכן, את ההולו ואת מכסהו, את קרסיו ואת קרשיו, את בריחיו, את עמודיו ואת אדניו, את הארון ואת בדיו ואת הכפורת ואת פרוך את המסך, את השולחן ואת בדיו ואת כל כליו ואת לחם הפנים. ואת מנורת המאור, ואת כליה, ואת נרותיה, ואת שמן המאור, ואת מזבח הקטורת, ואת בדיו, ואת שמן המשכה, ואת קטורת הסמים, ואת מסך הפתח לפתח המשכן, את מזבח העולה, ואת מכבר הנחושת אשר לו, לא, את בדיו, ואת כל כליו, את הכיור, ואת כנור. את כלאי החצר, את עמודיו, ואת אדניה, ואת מסך שער החצר, את יצדות המשכן, ואת יצדות החצר, ואת מיתריהם, את בגדי הסירד לשרת בקודש, את בגדי הקודש לאהרון הכהן, ואת בגדי בניו לכהן. ויצאו כל הדת בני ישראל מלפני משה.